פחות אקשן. כן. פחות... פרשת ויקרא, תשע"ט. בפרשה הזאת יש ארבעה דיבורים של השם אל משה. הדיבור הראשון של השם אל משה, נתחיל בפרק א', ועניינה העולה, קורבן העולה, מן הבהמה ומן העוף, המנחה, חמישה סוגי מנחות נזכרו כאן, וזבח השלמים. שלושה אלה הם התוכן של הדיבור הראשון של השם אל משה בפרשה. הדיבור השני של השם אל משה בפרשה זה בעניין החטאת. ופה יש כמה חטאות, אם זה כהן גדול, אם זה העדה שחטאה בשגגיו, אם זה נשיא או אם זה אדם רגיל. בדיבור הזה יש גם דיבור, עניין קורבן עולה ויורד, שחל שמי שהוא היה עד ונשבע שהוא לא יודע, ותמא את הקודשים, ומי שנשבע שבועת ביטוי, שלושה אלה שנזכרו, הקורבן שלהם, על ערך משתנה לפי מידת הכנסתם, זה נקרא קורבן עולה ויורד, גם הוא בכלל החטאות. הדיבור השלישי בפרשה מדבר באשמות, שני סוגי אשמות, אשם מעילות ואשם תלוי, והדיבור הרביעי בפרשה מדבר באשם גזלות. אלה הדברים של פרשת ויקרא, ארבעה דיבורים של השם. כן, מן הראוי להתבונן על הספר הזה כולו בראייה רחבה. בין השאר זה גם להזים את המחשבה שהספר הזה הוא ספר של כהנים, ולא כך מעניין. אז בואו נראה את המבט כולל על הספר. ונראה לפי הפרקים של הספר, 27 הפרקים שלו, מה הנושא שלו. אבל מי חילק אותו כספר? יש מסורת חמים? החלוקה המסורתית היא של פרשיות פתוחות וסתומות. כן. בא איזה גוי לפני כאלף שנה והוא חילק את זה לפרקים. לא, אבל ספרים... זה כן היה ממשה? חמישה חומשים, כן, ודאי, זה חמישה ספרים, בלי שום ספר. חמישה חומשי תורה. מאיפה? לא, זה מסורת. מסורת. כן, זה ודאי. זה גם להלכה, יש לזה נפקא מינה להלכה. למשל, מותר לאדם לכתוב ספר שלם בפני עצמו. חלק מספר אסור לכתוב. אבל כותבים, היו חומשים, הם מלמדים את התלמידים. ועוד כאלה נפקא מינות. הלכתיות. טוב, זה בלי שום ספק, שזה החלוקה המסורתית של חמישה חומשי תורה. שמיוחד שבהם זה ספר החמישי, ספר הדברים שנקרא תורת משה. הוא נקרא, באופן מיוחד נקרא תורת משה. כי הדיבור של משה שם. מה שאין כן שאר הספרים. אז למה הוא מיוחד יותר משל דיבור של הקדוש ברוך הוא? לא, שם משה מדבר, רוב הספר. משה. כמעט אין שם דיבור של השם, בספר הדברים. טוב, אלה העניינים של הספר. שלושה הפרקים הראשונים, הם עוסקים בענייני קורבנות שמובאים מרצון, עולה, מנחה ושלמים. עוד שני פרקים, ד' ה', מדברים על קורבנות, על חטאים. כמו שראינו בפרשה, חטאת והאשם. שני פרקים נוספים, ו-ז', מדברים על תורת הקורבנות, וזה מכוון אל הכהנים, איך הכהנים יעשו בענייני הקורבנות וכיוצא בזה. שלושה פרקים נוספים מדברים על ימי המילואים ויום תחילת העבודה של הכהנים,
ואגב, זה נזכר מה שקרה ביום חנוכת המשכן, שזה מות נדב ואביהו. והאיסורים והציוויים שנאמרו אגב זה. פרק, הפרקים הבאים, פרקים י' א' עד ת' ו', אפשר לומר באופן כללי שהם מדברים על ענייני טומאה וטהרה. לכן מדובר על בעלי חיים המותרים ואסורים באכילה, וזה קשור לעניין טומאה וטומאת נבלות שלהם. נאמרו שם טומאות של בני אדם, בני אדם חיים, והטהרה מזה, יולדת, צרעת הגוף, צרעת הבגד וצרעת הבית, זב, שכבת זרע, נידה, זבה, ואפשרות טהרתם. פרק אחד מדבר על עבודת יום הכיפורים, שבא לכפר ולטהר את הטומאות והעוונות. וזה אפשר לראות שגם הוא מתקשר למה שדיברנו קודם. שלושה פרקים, י"ח, י"ט וכ', מדברים לכל ישראל. וזה הרחקה מחוקות הגויים ושמירת חוקות השם ומשפטיו. ואיסורי עריות, והציווי קדושים תהיו, ששם יש פירוט גדול של חוקות השם ומשפטיו, והעונשים של האנשים שיעברו על העבירות החמורות שנזכרו לאל. זה הפרקים י"ח עד כ'. שני פרקים מדברים על קדושת הכהנים להשם. פרק אחד, כ"ג, מדבר על מועדי השם מקראי קודש, וגם הפרק שאחריו קשור לעניין הזה, וזה נרות ולחם הפנים לפני השם, ומה שהיה, זה מעשה שהיה, וזה מאוד נדיר בספר הזה, מעשה שהיה, זה המגדף, משפטו והעונשים. זה פרק כ"ד. הפרק כ"ה מדבר על ענייני שביתה ויובל ויחס לעני. פרק כ"ו זה דברי הברית וחוקותיי. והפרק האחרון זה כמו נספח, וזה העניין של ערכים וחרמים. זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים במבט עוד קצת יותר כולל ויותר גדול, על זה אפשר לראות שיש פה בסך הכל שישה עניינים. שישה עניינים גדולים בספר. העניין הראשון זה הקורבנות והמקריבים. וזה הפרקים הראשונים. העניין השני זה קדושת המשכן שבתוך בני ישראל. והיחס הראוי למשכן. אז זה כל ענייני הטומאות והרחקה מהמקדש וכיוצא בדברים האלה. וזה כולל גם את העניין עבודת יום הכיפורים. העניין השלישי הגדול זה קדושת ישראל. זה הפרקים שאמרנו שבאמצע, שמכוונים ציוויים לכל ישראל. העניין הרביעי זה קדושת הכהנים וקידוש השם על ידיהם באיסור חילול השם. זה הפרקים כ"א עד כ"ד. העניין החמישי זה שמיטה ויובל, שביעית ויובל יותר נכון. והעניין האחרון זה העניין הברית, עניין של הברית. אז בעצם נראה שהספר הזה הוא כמו השלמה לספר שמות. ספר שמות הסתיים בהקמת המשכן, ובהקמת המשכן נאמר שאוהל מועד ישמש מקום להיוועדות השם אל משה, שם יצווה אותו את כל הציוויים לבני ישראל,
אמנם בא הספר הזה, ספר ויקרא, ומיד בהתחלה נאמר, ויקרא אל משה וידבר השם אליו מאוהל מאוד לאמור, ואומר לו את כל הציבורים הנוספים שיש לומר לישראל, מעבר למה שנאמר להם כבר, מה נאמר להם, איזה ציבורים נאמרו? עשרת הדברות ופרשת משפטים. זה כל הציבורים שנאמרו עד עכשיו. אבל זה לא כל התורה. יש צריך להשלים את כל הציבורים הנוספים הנדרשים מישראל כעם שהשם שוכן בתוכה, שיש משכן. אז זה נכון שחלק מהציבורים זה גם לא קשור דווקא אם השם שוכן בתוכה או לא. למשל, ואהבת לרעך כמוך, זה לא קשור. שמופיע בפרשת קדושים, זה לא, לא ש... שהשם שוכן בתוכנו או לא. זה בעצם זה שאתה, זה אח שלך ואתה צריך לאהוב אותו. בגלות, לא בגלות, בארץ, לא בארץ, יש משכן, אין משכן. לא משנה. אבל... אז בא להשלים כל... זה בא, בא להשלים את עניין כל... עניין המשכן. כל, יותר נכון, בא להשלים את כל העניין התורה, את כל העניין התורה בעצם. אבל ספר ויקרא, ספר ויקרא בעצם הוא כמו סוף התורה. כל מה שהשם רצה לומר לעם ישראל, כבר אמר להם, בעשרת הדברות, בפרשת משפטים, שכל זה היה לפני המשכן, ועוד כל הדברים הציבוריים הנוספים שהשם אומר למשה, בספר ויקרא. ספר ויקרא בעצם הוא כאילו סוף התורה. יש לנו עוד שני חומשים. ספר במדבר זה, טוב, נדבר עליו בנפרד. בספר במדבר זה קורותיהם של ישראל מאז שעזבו את מדבר סיני עם המשכן והלכו לכיוון הארץ. ומצוות שנגררו אגב אירועים שהיו בדרך. אגב אני אומר במרכאות כי המצוות לא נאמרו דרך אגב. בסדר, זה, אבל זה עיון שנשאיר אותו לשם. בספר דברים, אבל יש... ספר דברים זה משנה תורה, זה משה חוזר ואומר לישראל את הציוויים שהשם ציווה אותו לקראת כניסתם לארץ. אבל לא רק חוזר, כן. זה שוב, זה דיון, עיון לגבי ספר דברים. אבל זה נותן לנו איזשהו מבט כולל, מה זה ספר ויקרא? הוא בא להשלים את הציוויים שהשם מצווה את ישראל. אז לכן זה גם מובן שזה המשך פשוט וברור לגמרי לספרים הקודמים. זה צריך לומר בסוגריים, זה בניגוד לדעתם של הטיפשים, מבקרי המקרא, שאומרים, לא, זה ספר שחובר בתקופה אחרת, וכל מיני שטויות והבלים, זה הכל, רואים שזה המשך פשוט של כל הדברים. כל אחד מהחומשים רואים שהוא המשך רציף ופשוט של מה שנאמר בחומשים הקודמים, למי שרוצה לדעת את האמת, לא אלה שבאים לנגח. טוב. מאחר שאמרנו את הדברים האלה, אז בואו ננסה לראות כל הדברים שיש בו, מה מחבר אותם. ראינו פה דברים שונים, מצד אחד דברים קורבנות, מצד שני קורבנות ומשכן, כן? זה שני עניינים הראשונים שהזכרנו, הגדולים. מצד שני באמצע יש את העניין של עם ישראל, מצוות לעם ישראל, ואחריהם בא עוד פעם. קדושת הכהנים וכיוצא בזה, ואחרי זה בא עוד פעם שמיטה ויובל. זה לא כל כך ברור בדיוק מה הסדר הדברים. אז אני חשבתי שאפשר לראות שיש כמה פסוקים שבאמת הם ממצים, מבטאים את כל התכנים האלה שאמרנו של הספר. וזה פסוקים שראינו אותם בפרשת תצווה. אז זה יהיה גם כמו פירוש של הפסוקים ההם, שכבר פעם פירשנו אותם. אני קורא בפרק כ"ט, בפרשת תצווה, ספר שמות. דיבר השם על קורבן, קורבן העולה, במזבח. כלומר, הפסקה מתחילה בפרק פסוק ל"ח. וזה אשר תעשה על המזבח, כבשים בני שנה, שניים ליום תמיד. שם הוא כותב בהמשך בפסוק מ"ב, עולת תמיד לדורותיכם, פתח אוהל מועד, לפני השם, אשר יוועד לכם שמה לדבר אליך שם.
כן, הוא אומר פתח אוהל מועד, לדבר אליך שם. טוב, אז זה התחלת ספר ויקרא. כן, ספר ויקרא, הספר הזה, ספר ויקרא, הוא מה שנאמר כאן, לדבר אליך שם. לדבר אליך שם זה מדבר על תחילת ספר ויקרא. ויקרא אליו השם, וידבר השם אליו מאוד מאוד לאמור. ויקרא אל משה וידבר השם אליו מאוד מאוד לאמור. ונועדתי שמה לבני ישראל ונקדש בכבודי. על מה זה מדובר? במקום הזה, במקדש הזה, אני אבעד לבני ישראל ונקדש בכבודי. אני אבעד שם, מה זה אבעד שם לבני ישראל? שהשם, האש ירדה מן השמיים. ונקדש בכבודי, כן, המקום הזה, על ידי כבודי שירד במקדש, אז הוא יהיה ירוי המקום הזה. מרמז כאן לעניין מותם של נדב ואביהו. אבל מה, אבל זה החלק של שראינו? כן, אז רגע, אני פה דילגתי קצת על העולד תמיד זה לדורותיכם פתח אוהל מועד. זה החלק הראשון של הספר, כן? כל ענייני הקורבנות שבמשכן. כן. מה דילגנו? איזה פסוק? לא, פשוט דילגתי את ההסבר. עולד תמיד לדורותיכם פתח אוהל מועד, זה הפרקים הראשונים של הספר. מדברים כל ענייני הקורבנות והעבודה במקדש. פתח אוהל מועד, לדבר אליך שם, זה הדיבור על משה. ונועדתי שם לבני ישראל ונקדש בכבודי, זה שירדה אש מן השמיים, זה החלק הנוסף של הספר, שרואים את חנוכת המשכן ו... ילידת האש מן השמיים, ובתוך זה גם מותם של נדב ואביהו, שם דרך אגב נאמר המילים האלה, בקרובה יקדש, ונקדש בכבודי, בקרובה יקדש. וקידשתי את אוהל מועד ואת המזבח, כן? ואת אהרון ואת בניו הקדש לך אין לי. זה הפרשיות שמיני עד מצורע. קידשתי את אוהל מועד, זה המקום הזה מקודש. ולכן צריך להיזהר בענייני תומות וטהרות שלא יטמאו את המקדש. וקידשתי את אוהל מועד, זאת אומרת, על ידי שהשם יורד לתוך המשכן, נכון? מיד אחרי זה בא פרשיות של התומות והטהרות. פרשת שמיני עד פרשת מצורע, מה שראינו לאל. וקידשתי את אוהל מועד, זאת אומרת, המקום הזה הוא קדוש, תיזהרו מלטמא אותו. ואת אהרון ואת בניו, הקדש לך אין לי, זה הפרשייה, פרשת אמור, שמדבר שם על, על, על קדושת הכהנים, נכון? ואחר כך כתוב, ושכנתי בתוך בני ישראל, אז זה ושכנתי בתוך בני ישראל, זה הפרשיות אחרי מות קדושים שמכוונות לעם ישראל, אני הרי שוכן בתוך בני ישראל, לכן בני ישראל צריכים להתנהל באופן הראוי לעם ישראל, קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוהיכם. אחר כך כתוב, והייתי להם לאלוהים, וידעו כי אני השם אלוהיהם, אשר הוצאתי אותם ארץ מצרים, זה עניין הברית. כן. וגם אולי כל העניין של השביעית והיובל, שגם שם נאמר הדבר הזה, כי להשם הארץ, הרעיון הזה שהשם הוא האלוהים. טוב, ובכן, זה נראה שהפסוקים האלה, אם לא התכוונו, לפחות מרמזים על ספר ויקרא כולו, כן. אבל בעיקר מה שחשוב לזכור, מהו הלקח הגדול שאנחנו רואים שעולה מכל הדברים האלה שאמרנו על הספר, בספר שמות הסתיים בזה שהשם ויחס הענן את אוהל מועד, וכבוד השם מלא את המשכן. אז זה מצב כזה נפלא, שעם ישראל חוגגים וחגיגים, ויש אופוריה כזאת. הנה השם בא לשכון בתוכנו, למרות החטא של העגל, הנה התכפר לנו, והשם בא לשכון. אבל בא הספר הזה, ספר ויקרא, אמר, אתם חושבים
אני שוכן בתוככם ועולם כמנהגו נוהג, זה לא ככה. הדבר הזה שהוא מעלה גדולה ומתנה גדולה לעם ישראל, שהשם שוכן בתוכם, כמו שאמר משה, ונפלינו אני ועמך מכל העם אשר על פני האדמה, בזה שאתה הולך בקרבנו. אבל זה, יש בזה תביעה גדולה לעם ישראל. עכשיו השם שוכן בתוככם, השם צריכים להתנהג באופן אחר לגמרי. אתם לא יכולים להתנהג כרגיל, לא ככל העמים. זה מה שבלעם מסתכל על מחנה ישראל ואומר, מה טובו עליך יעקב משכנותיך ישראל? אין, אצל העמים אחרים אין דבר כזה. למה מסודרים ככה באופן נפלא כזה? זה כיוון שהמשכן נמצא באמצע. כל מה שראינו נראה בספר במדבר, הכל בגלל הדבר הזה. כל ההיערכות של ישראל עכשיו היא נוכח השם ששוכן בתוכם. לכן עכשיו ההתנהלות שלהם צריכה להיות שונה לגמרי. גם של כל ישראל וגם של, במיוחד של הכהנים שהם עובדים את המקדש. לכן כל ההוראות האלה שבאו בספר ויקרא, באו לומר, שימו לב, עכשיו אתם עם השם, השם שוכן בתוככם, אתם צריכים להתנהל באופן אחר לגמרי. אפשר להביא משל, כן? המלך בא, המלך בא. כולם שמחים וזה, יוצאים לקראת המלך. אבל... המלך מגיע, אז אתה לא יכול להתחיל לצחוק ולבוא בלבוש קרוע ולדבר דברים לא מתאימים. זה התנהגות אחרת לגמרי. כן, להכין את הרכובות, לנקות. זה העיקר של ספר ויקרא. אנחנו צריכים עכשיו להיות במעלה הרבה יותר גבוהה, להתנהל באופן הרבה יותר מעולה, וכמו עמו של השם.